אנחנו נעשה פריטטה. פריטטה של עזבי טיבול עם המון גבינות, קצת עגבניות שרי, מה שלא רשום במתכון, אבל אפשר להוסיף, תכף תראו איך. קודם כל, לאהבה. חשוב להתחיל עם לאהבה. חשוב להביא מהבית לאהבה, ומתחת שמן זית. מה שאני רוצה שתעשה, קח את הטרד, ופשוט תעבור עליו. גס. כן, גס. עכשיו, לא יותר מפעם אחת, אל תקצה, אתה יודע, טועים ועושים כאלה וכאלה וכאלה. פשוט אחד. אלים זה משהו שזה מאוד מאוד עדין. ברגע שאתה חותך אותו, ממש מתחיל תהליך של ריקבון. אז פעם אחת וזה הכל. אוקיי. בסדר, טוב ש... בוא ניגע את הגווניות תמר, נשים באש. אבי, בוא תעבוד פה, כי נראה לי בקטע הזה מתחיל תהליך של ריקבון. לא, לא, רגע, אתה מסתבר, כל מה שאני אומר זה מרגיז אותי. אני אקח לנו קצת... ביצים. אוקיי. תראה, עכשיו, פריטטה במקור זה בעצם חביתה איטלקית טובה, שעושים אותה עם טרד, עם מנגול ועם תפוחי אדמה. אני קצת שדרגתי, כן. 10 ביצים, שמנת, קצת פחות ממיכל. אתה רואה איזה מיכל? לא שמתי הכל. מלח. זה בעצם הדבק העיקרי שלנו. נכון. גם המרכיב העיקרי, הוא השדרה. שמע, זה ברנץ', אנחנו צריכים ביצים. תגיד, ארוחות בוקר, אני זוכר שתמיד... תימין, תימין, תסתכל. אוקיי. עכשיו אתה יכול להמשיך את הדימין. צריך לבנות רעיון. לא, לא, כן. אני זוכר שתמיד אמרו שזה איזו המצאה ישראלית כזאת, בכך שהן עשירות ממש, ואתה יודע, למשל, בתי המלון מגישים... שמע, אני אגיד לך, אני הסתובבתי בבתי מלון בעולם, ובחיים לא ראיתי עושר כמו שיש בארץ. לא, לא ראיתי דבר כזה. שים לב, תורה. שמת את ה... כן, אני רוצה קצת לתת להם השרמה. מכל מיני סוגים לקחת. כל מיני סוגים. גם תמר וגם רגיל. נתן להם השכמה קטנה. עוד, זהו. זהו, אתה יכול, שמנו טימין. טרד שיכול לשים בפנים. תשמע, אתה הקצפת את זה כמו שבחיים לא ירבבו חביתה. כן, עם כל הנשמה. אוקיי, מה עוד? קצת נענה. כוסבר אתם קצת, יש לך? כוסבר, כוסבר, כוסבר. כוסבר, כוסבר. כוסבר, כוסבר. צריך זה, את זה, לעשות בזה. את זה וזה? יש לנו קשקבל, לגרד. אנחנו רוצים לגרד אותה? לגרד? לגרד. למה יש לך, זה לא פעם ראשונה, תפעיר קודם, אחרי תכף תשים. מה זה משנה? זה משנה. לא הבנתי מה זה משנה. יש לנו מכשיר שמגרר, קוצץ, באמת? את האמת שאני שוקל להחליף אותו איתך. וואלה. כן. באמת בסדר. אתה מזכיר אותי קצת. כן, קטן כזה, מרוכז. פנימה? פנימה. זה פנימה? פנימה, שוכף את הכל. זה חייבי, זה מאוד מקובל, הבנת. יופי, יש לך ערבוב? ערבוב, ערבוב. עכשיו אנחנו צריכים שיהיה המון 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 ירוק. מאוד חשוב. למה זה חשוב? דרך כלל הירוק ממש הצטמצם כשהוא ייכנס לחום. לגמרי. סתם שאלת למה זה חשוב. אתה ידעת למה זה חשוב. לא, למה באמת? אני מסביר, זה מה שם, ענית לעצמך. קובי, מקסים. מקסים. עכשיו שים לב, שים לב, שים לב, שים לב, שים לב. שים לב. פשוט נכנס פנימה. נכנס פנימה. למה אני קורא לזה פשטידה ולסגור עניין? כי זה לא פשטידה, אין בזה קמח גם. זה באמת, זה רק חביתה. טוב. אני רוצה שכל יום תלמד משהו חדש, קובי. אש. עכשיו, חום, בדברים האלה, אם אתה נותן לו מכה של אש גדולה, מה, אוכל אותו או שזה בסדר? כן, לא. כי גם אנחנו צריכים שהוא יעשה מלמטה, ואנחנו גם נכניס אותו לתנור. הוא יתפח ויהיה ממש ממש יפה. כן. כן. מה עכשיו אתה נותן לו? עכשיו, יש אש גבוהה. בואו נפזר קצת פטה. דרך אגב, אם לא בא לכם לעשות את זה בגרסה של גבינות, אפשר גם קצת נקניקים, בצל מטוגן. ילך מעולה יחד. גם וגם, כאילו, אם אתם נגיד לא, אם, אזרחי אם חול, לא יהודים. לא, וגם אם לא אוכלים עכשיו, אתה יודע, גבינה בברנץ', שזה גם אופציה. אז איזה מרכיבים, מרכיבי גבינה יש לנו בפנים? הפטה הזאת? פטה, יש לנו את הקשקבל שגיררת, ואני עכשיו גם שם פרומז. אבל תשים לב, הפרומז, נקבל את... מת על הגבינה הזאת, מת. זה טעים מאוד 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 ו... אתה יכול להשאיר את הפינות גם. גם. כן.
התכוונת שאני אביא לך חתיכה. כן, נראה מה המצב. איך עשו את זה במפעל? בסדר? זה יצא טוב? כן, כן. לא, זה, תשמע, בקרת איכות זה דבר שהוא א' בית בכל ה... נכון. לא, גם יפה שאתה מבקר איכות, רובי. אה, זה כבר גם אלמנט של יופי או שזה יימס? גם יופי וזה יימס וזה יהיה מקסים. באמת. טוב, קובי. אוקיי. מה אני צריך? אני צריך... תפתח את התנור. זהו, נכנס פנימה. נכנס פנימה, 8 דקות, 10 דקות, זה מוכן. וזה יוצא מלוקה, כאילו, כן? כן. לחיד? לחיד. יו. קובי. תראה את הדבר היפה הזה, איך הוא... שים לב, עכשיו אתה לא נוגע בזה. מבטיח. אוקיי, זה התקרר קצת. אפשר להרגיש שזה כמו עוגה משולשים. אם היינו עושים את זה יותר קטן, אפשר להוציא את זה ככה בפעם אחת, או להפוך את זה על צלחת. וזה יכול לבוא כמובן גם אמנות אישיות, נכון? לגמרי, לגמרי. ערוץ האוכל, מוסיפים טעם לחיים.